שלום שלום, שבת שלום, שרון. היורי. אני רוצה לשאול אותך, באיזה שעה תדברי איתנו על מזג האוויר? מתי זה יקרה? על החמסין הזה. עכשיו? אני יודע. תראה, יש תחזית מלאה, יש תחזית מלאה עם יורון דקל. בסוף התוכנית. יהיה מאוד חם, אבל רציתי להגיד לך משהו אחר. תראה, יש לי שלושה ילדים בשנה במערכת החינוך, אוקיי? אוקיי. אני כבר חושבת... שלושה במערכת החינוך? כן, רק שלושה נשארו במערכת החינוך. אני צריכה להכין טבלה כדי לנסות להבין איך זה עתיד להתרחש מיום שלישי, אוקיי? אם הזכרת את מזג האוויר, אז קודם כל יש שרב. אי אפשר לשתות מהברזיות בבתי הספר, צריך להתארגן על הכל מראש. אבל ככה, התלמיד ביסודי, אוקיי? כן. הוא לומד כל הימים מלבד שישי, מסיים באחת. אוקיי. כי כנראה בעבר הוא סיים באחת וחצי, בדיוק בחצי שעה הזאת, כנראה זה סטטיסטיק מראה שזה קורונה. כבדה של קורונה, אז זה מסתיים באחת. הילדה בחטיבה, היא לומדת בקבוצה ב', וזה הימים מתחילים בשבוע הראשון, מהימים האי-זוגיים, אבל בשבוע השני זה בימים הזוגיים, ואחרי זה זה מתחלף. עוד הרבה, כאילו, כן, לא, עכשיו, התיכון, זה לא לפי הימים הזוגיים והאיזוגיים, זה א', ב' וה', כאילו, okay. עכשיו, לך תסתדר באיזה יום הילד לומד, מתי בבית, מתי, כאילו, לא יודעת איך לתת את הדבר הזה. השיטה זה לעבור את זה, שרון. הנה, אני היום, הבת שלי בת 18 היום, כן. ואני משוחרר, הקטנה, כן? זהו, ואני משוחרר. סיימת. כן, אנחנו רק להגיד מזל טוב, אין בית ספר יותר. נכון? הכבוד. בוא נציג את האורחים. כן, נגיד שלום. קודם כל, שמואל אבואף, אפרופו מערכת החינוך ואיך מסתדרים איתה, אז נגיע כמובן גם לזה. מה אתה אומר על החלוקה הזאת של הימים? זה נראה לי... מאיך אני מבין שאת מברכת שאת לא מורה שמסובכת בכל הנפתולים הללו? לא, המורה זה יותר פשוט לה, היא באה בכל יום, בכל מקרה. אני צריכה להבין איזה ילד הולך באיזה יום. אז את שמחה שאת לא גננת. זה תמיד, כן. ושלום ללמור גולדשטיין. שלום. ערב טוב, תודה שאת פה. גם לך יש תלמידים במערכת החינוך, נכון? כן, אני מאוד הזדהיתי עם המונולוג הזה שלך, קורא הלב, שלום יעזור לנו. כן, טוב, נראה איך נעבור את זה, אבל אין ברירה, חייבים להתחיל באקטואליה, נכון? נכון, נכון. איציק זוארץ, כתבנו בדרום, עם עדכון על מה שמתרחש שם, אנחנו יודעים שעוד שריפות במהלך היום הזה. איציק, אנחנו איתך, עדכון בבקשה. כן, תראו, אז שבעוטף עזה צרות אחרות, אם אתם מדברים על פתיחת שנת הלימודים, כי חוששים כאן שהמתיחות הזאת תימשך לתוך השבוע הבא, ותהיה איתנו גם ביום שלישי, ב-1 בספטמבר, וכמובן שהעניינים כאן יהיו הרבה יותר מורכבים כאשר התלמידים ילכו לבתי הספר והמתיחות הזאת תימשך. אז הבוקר הייתה לתושבים השכמה מאוד מאוד לא נעימה, תקיפה של צהל ברצועת עזה בתגובה, ל-30 השריפות אתמול, ומיד לאחר שמסתיימת התקיפה הזאת, בערך בשעה 5:30 בבוקר, מטח כבד של 6 רקטות נורו לעבר המועצה האזורית שדות נגב, כך שמי שהתעורר, חזר לישון, שוב התעורר מקולות הפיצוץ, וכמובן, אזעקת צבע אדום, יום של קרב כזה בעוטף עזה, וכמובן שגם השריפות נמשכו לאורך היום הזה. היום מספר חד ספרתי של שריפות, לפחות עד לשעה הזאת, אבל אנחנו יודעים שכל עוד היום לא יסתיים, לא כדאי לומר את המספר הסופי של השריפות, ואנחנו רואים גם, אורי ושרון, התייחסות של ניקולאי מלדנוב, שליח האום, למזרח התיכון. הוא אומר על חמאס לעצור את ירי הרקטות והפרחת בלוני התבערה, ועל ישראל לחדש את אספקת הדלקים לרצועה. במצב העניינים כרגע יהיה קשה מאוד למנוע הסלמה, ואני מניח שהדברים האלה אומרים הכל, כך שאנחנו נעקוב, נהיה כאן ונראה איך מתפתח הערב הזה. עוד סוף שבוע מתוח מאוד בעוטף עזה, וכמובן שהחשש הגדול של התושבים שהעניין הזה ימשיך בשבוע הבא לתוך שנת הלימודים. כן, איציק, אנחנו מאוד מודים לך. כמובן, אתה נשאר כדי להתקן, גם בשעה הזאת, גם בהמשיך הערב כאן בחדשות כאן 11. כן. בוא נדבר עם מישהו שגר שם וצריכה להתמודד עם המצב הזה בכל התקופה האחרונה, יעל רז לחיאני, שלום לך, ערב טוב. שלום, ערב טוב. שבוע קשה, 10 ימים קשים, וגם הלילה האחרון היה קשה, נכון? כן, ימים לא פשוטים, והלילה באמת היה... כן, אני לא יכולה להגיד סי, יש פה כל הזמן סיים, אבל זה היה לילה לא פשוט. תספרי לנו, איפה את עכשיו? ברגע זה אני בבית. לא, אני יודע, אבל איפה את גרה, כן, באיזה מקום? מאיזה מקום אנחנו מדברים איתך? סליחה, אני גרה בנחל עוז, לנו בבוקר זכות. מה עושים עם הילדים לקראת השנה החדשה? גם ככה זה מערער את הכל, ועכשיו לחזור למערכת החינוך, וכן הולכים, לא הולכים, איך מתמודדים עם זה?
אז שמעתי את המונולוג שלך בפתיחה, שבאמת זה מה שהטריד גם אותנו, אבל נוספות לזה טרדות נוספות. הילדים שלנו ככה הם חיים, בסדר? פה או שמתבטלים ימי לימודים בגלל קורונה, או שמתבטלים פה ימי לימודים בגלל מצב ביטחוני, וזה קרה לא מעט בשנה האחרונה, עוד לפני הקורונה. פשוט אדפטיביות, כאילו מה שיהיה, מקווה שנוכל לשלוח אותם, ואם לא נוכל אז לא נוכל. כמה אתם מרגישים באזור שלך את השריפות? בימים האחרונים, גם היום אנחנו שומעים על שריפות. אז אנחנו בתוך הקיבוץ, הקיבוץ הוא ירוק בסך הכל, אז לא נוצרות פה שריפות, אנחנו שומעים את הפיצוצים בלונים כל הזמן. ברגע שיוצאים קצת או לשדות או לכבישים, רואים את זה, זה מחזה די עצוב. ממש אזורים שלמים שחורים. אז פחות מרגישים את זה ברמה של האיום, אבל מאוד מרגישים ברמה של הפגיעה בשטח, וגם הכוחות פה, אתה רואה שהם מותשים, חלק של מתנדבים מהקיבוץ, מקיבוצים אחרים, וגם כמובן הכוחות המקצועיים, ויש ממש שישות מהמרדף הזה אחרי השריפות. הלילה האחרון היה לילה קשה במיוחד, בעיקר באופן יחסי למה שהיה בעשרת הימים האחרונים. שתפי אותנו באיך מתמודדים עם זה כמשפחה. אנחנו כל פעם מגיעים לסיפורים האלה, שוב פעם כששומעים את המצב הקשה, אבל תני לנו לחוות את זה יחד איתך קצת. אני חושבת שמילים לא יתארו, אבל אני אנסה. קודם כל, צבע אדום בלילה הוא תמיד צבע אדום מפחיד. בלילה יש בו זה משהו, השנייה הזאת שצריך לעבור מ-0 ל-100% תפקוד, היא מאוד מטלטלת. בסדר, כי זה כאב ראש שנשאר אחר כך לכל היום. מה עושים? במקרה, בגלל הפצצות של צהל, כבר עברתי לממד עוד לפני זה, ישנתי עם הבת שלי בממד. שכבתי מעליה ברגע שזה קרה, כי הבנתי שאני לא מספיקה לסגור את הדלת ואת החלון. אחר כך, כשהבנתי שיש איזושהי הפוגה, אז סגרתי את הדלת ואת החלון, דאגתי שהבן שלי שנמצא בחדר אחר יעבור להיות אצלנו. כאילו, השלב הראשון הוא מאוד תפקודי, הוא להגן על הילדים, להגן על עצמי. השלב שאחרי זה, הוא ברור שאחר כך לא לחזור לישון, זה לא באמת משהו שקורה. והיום שאחר כך הוא לא יום רגיל, זאת אומרת, אנחנו עובדים, אנחנו עושים את המשימות, ממש צריך, אבל המצב שבו אני נמצאת, שבו המשפחה נמצאת, הוא לא המצב הרגיל. טוב, יאיר. נראה, מתי זה יעבור? אנחנו נאחל לך רק טוב. תודה רבה שדיברת איתנו. שבת שלום, ושיעבור בשקט, כמיטב היכולת. תודה רבה רבה. שבת שלום ושקט לכולם. נכון. טוב, לימור. את שומעת את הדברים האלה, אני רוצה לשאול אותך, אנחנו, את יודעת, קוראים לזה התרגלנו, כן? כולם אומרים את זה, זאת אומרת, קל לנו להתרגל, אבל תראי מה האנשים האלה עוברים. אני חושבת שזה מזעזע שאתה אומר התרגלנו. כן, אבל אני לא היחידי שאומר את זה, אומרים את זה, התושבים עצמם בדרום שזה נורא. זה טירוף הדעת. קודם כל, דין עוטף עזה כדין תל אביב, חולון וכפר סבא. מה זה התרגלנו? כן. אבל את יודעת שזה סיסמה, זאת אומרת. הרי אם הטילים האלה היו נופלים על תל אביב, ברור שהתגובה הייתה אחרת. לא, אז תקשיבו, אנחנו חיים בטירוף דעת. קודם כל, הלב נשבר. שיש פה דור של ילדים שגודלים לתוך התקפת חרדה וגודלים להיות מבוגרים בטראומה ובפוסט-טראומה, אבל אני לא חושבת שאנחנו אמורים להכיל את הדבר הזה כל כך הרבה זמן. כן, ואנחנו, ובדי לא הם שם, כן? ברור, ואנחנו נכשלנו, כן. או המדיניות של לפחות להתמודד עם זה באופן מיליטנטי, נכשל, אנחנו צריכים להיות משוגעים, כדי לעשות את אותו דבר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ולא להיות מוכרזים כמשוגעים. וברור, אני חושבת שלמי שאין מה להפסיד, אז אתה מפסיד. זאת אומרת, כשנלחמים בנו, מי שאין לו מה להפסיד, אתה מפסיד. ואת המשוואה הזאת צריך מישהו לבוא ולשנות. הבעיה הגדולה היא שאנחנו לא רואים איזשהו אור בקצה המנהרה. זאת אומרת, זה נמשך ונמשך ונמשך, וזה חוזר על עצמו פעם אחר פעם, כולל התגובות של מקבלי ההחלטות שלנו, אנחנו חוזרים לאותו שידור תמיד, נכון? כן, עוד מעט גם נדבר עם ככה עוד קצת בעניין הזה, אבל שמואל, אני רוצה לשאול אותך, אתה שימשת הרבה שנים כמנכ"ל משרד החינוך, ואיך מערכת החינוך מתמודדת עם הילדים האלה? מה אנחנו יודעים באמת על הטראומה שנוצרת, ואיך זה משפיע עליהם אחר כך במהלך החיים? יש לי צריך לזכור, בשנתיים האחרונות 7 סבבים, כמעט כל 3 חודשים, מערכה ביטחונית. זאת אומרת, שגרה במצב של חירום. המדינה רוצה להניע את גלגלי החיים,
ליצור יציבות במצב של חירום. מעולם הדרום לא היה בדחיפות אינטנסיבית כל כך גדולה של מערכות בין 0 ל-40 קילומטר. מה התוצאה? יש כ-1,800 ילדים שמטופלים באופן תמידי כתוצאה מריבוי המערכות הביטחוניות. חרדה, פחד, סיוטי לילה, רצון לישון עם ההורים, פחד להיכנס למקלחת, פחד לצאת מהבית, כל רעש מטלטל, חרדה שחוזרת על עצמה בכל מיני ורסיות באורח החיים. אז איך מטפלים בזה? ולכן הקבוצה הזו מטופלת לאורך כל השנה, ושבו בנפשכם מה קורה בכל פעם שמערכה פורצת מחדש. זה מעצים את זה פי כמה. אלו המטופלים לאורך השנה. אבל אליהם מתווספים אלפי ילדים. ולכן כל הצוותים החינוכיים... בדיוק, שהחרדה אולי לא מגיעה לרמה כזאת שמצריכה טיפול, או ששם מראש מתייחסים בגלל כוח האדם, מקבלים כאילו פחות ילדים טיפול ממה שהיו צריכים לקבל בעצם. שלא נתבלבל, הפניות הלימודית הולכת ומצטמצמת, הילדים מתכנסים בתוך עצמם, כי החרדה גוזלת את כל האנרגיה שלהם. ולכן הצוותים מאוד מיומנים לא רק בהוראה ובדרכי למידה, אלא איך לייצר סדר יום שמתאפשר במצב ביטחון. אתה מדבר על המורים, מערכת החינוך, מנהלים, מורים. מאוד, מאוד מאוד מתורגלים. עכשיו צריך לקחת בחשבון. אבל גם הם נמצאים הרבה פעמים בתוך החרדה. הם חלק מהמקום הזה. הם מורים לילדים. הזמן עושה את שלו. אנחנו לא רוצים כרגע ליצור מורח לב לאומי, אבל האינטנסיביות נותנת את אותותיה. היו לי עשרות מפגשים עם צוותים חינוכיים, זה נעשה יותר מורכב, כי זה פעם מצטרף לפעם. זה כבר לא אומר, אוטוטו זה נגמר, כי האופק מחזיר את המערכות. תוסיף למשוואה הזאת הקורונה עכשיו, זאת אומרת בתקופה הזאת, שזה הדרום, עם כל מה שיש בדרום, בקורונה, שגם היא נמצאת שם. מוסיפה עוד אבני ריחיים, משאלה. נכון. רק הם מתורגלים בלמידה מרחוק, מה שכל המדינה... מעניין מה שאתה אומר. כל המדינה חובה את ראשית הלימוד מרחוק, הם כבר מתורגלים בכך, ואם חס וחלילה ביום שלישי המערכת לא עובדת, המורה לכיתה ד' פותחת את השיעורים של סדר יום של כיתה ד', והילדים כבר לאט לאט מורגלים בלמידה מרחוק. לא פשוט, לא קל, אין פניות לימודית, אבל זה הרע במיעוטו. בוא נצרף לשולחן שלנו, אבל מרחוק, כן, אלה חלק מהעניינים עכשיו. יוסי קופרווסר, תת אלוף במילואים, שלום שלום אדוני. שלום, שבת שלום. שבת שלום. טוב, השאלות הרי חוזרות על עצמן כל הזמן. שוב הסיפור הזה, הקטרי מגיע, משלם או לא משלם, שום דבר בסוף לא משתנה. אני קצת מאבד את הקשר עם בדיוק עם מה קורה. יש קטרי, הוא מוכן לשלם, למה זה נמשך? הוא מוכן לשלם, אבל חמאס מנסה לחלץ מעבר לתשלום גם יתרונות נוספים. הרחבת מרחב הדייג, הסרת ההגבלות על הכניסה של סחורות וכדומה. טוב, הוא לא יכול לחיות אחרת, החמאס, אתה יודע. לא החמאס, התושבים בעזה לא יכולים לחיות אחרת. ברור, ולכן הם מפעילים את הלחץ, הם רוצים להשיג יותר. אבל הם לא מוכנים לוותר על הנכונות שלהם והנחישות שלהם להמשיך ולבנות את הכוח כדי לפגוע בישראל צבאית. לו הם היו מוכנים לעשות את זה, ואני חושב שישראל הייתה מוכנה ללכת לקראתם, אבל הם לא מוכנים. ולכן אנחנו שוב ושוב בסבב הבלתי נגמר הזה, שהחמאס מפעיל עלינו לחצים, בעצם סוג של פרוטקשן, ומנסה לחלץ מאיתנו יתרונות, וישראל לא מוכנה לתת את היתרונות האלה, כי היא מבינה שבטווח ארוך זה מאוד מסוכן. מה לגבי כל מה שקורה שם, כמו בכל העולם, הקורונה, האבטלה שם עכשיו במצב עוד יותר גרוע, כלומר חמאס עוד יותר מאבד את השליטה שלו בשטח, ואני מניחה שמן הסתם יותר קל לו להפנות את הזרקורים לאזור שלנו. יש בכלל סגר בעזה בימים האלה, סגר מוחלט בגלל העלייה בתחלואה. בגלל העלייה בתחלואה הם מנעו יציאה לעבודה, וכן, יש סוג של סגר, הוא לא כולל את אלה שמשגרים את הבלונים, בלוני הנפץ ובלוני התפירה. הם ממשיכים לפעול כתקנם. וכן, גם זה מוסיף ללחץ של חמאס, אבל הלחץ הוא בכלל, בכל הרצועה זה סוג של חבית חומר נפץ מבחינת החמאס, שעלולה להתפוצץ עליהם. ראינו מה קורה במקרים כאלה בלבנון, מסתכלים על מה שקורה לחיזבאללה, גם הוא במצוקה. מסתכלים על מה שקורה לאיראן בכל מקום, גם היא במצוקה, כולם יוצאים נגדה. מפני שלא מסוגלת לספק את הציפיות של האוכלוסייה במקומות שבהם היא שולטת, וגם החמאס מתמודדת עם בעיה דומה, שמתקשה לספק את צורכי האוכלוסייה, ומצד שני היא רוצה להישאר מחויבת לחזון של לחימה מתמשכת בישראל עד השמדתה.
מול המתח הזה, היא מנסה למצוא דרך שבה היא תכפה על ישראל לאפשר לה לנהל את שני המאמצים האלה במקביל, ומול זה אנחנו עומדים. מה שצריך לעשות בהקשר הזה, זה להגביר את הלחץ על חמאס, להסביר לה שהמהלך הזה שיאפשר לה להמשיך לבנות את כוחה, לפגוע בישראל, לא מקובל עלינו, וצריך לחזק את ממד ההרתעה. אני לא מבין, למשל, מדוע לא פוגעים בשגרירי הבלונים בעצמם. הרי כל המרכיבים שמחייבים פגיעה בהם קיימים, יש להם גם את האמצעי וגם את הכוונה לפגוע בנו, הם לא מסתירים את כוונתם לשרוף ולפגוע בישראלים, ולכן צריך לפגוע בהם. אני לא, לפני שהם פוגעים, לפני שהם מחדשים את החיסולים וכל מיני דברים כאלה, יש עוד הרבה דברים שאפשר לעשות, ולהרתיע את אותם צעירים שמבצעים את הפיגועים האלה. רגע, אז אתה אומר שאפשר לפגוע לחלוטין במי שגורם לכל הבלוני תבערה האלה, ואנחנו לא עושים שום דבר בזמן שלחקלאים שנמצאים שם באזור העוטף, הם מאבדים את כל השלל שלהם, נכנסים למצוקה כלכלית מאוד גדולה, כשאפשר לפגוע במי שעושה את הדבר הזה בצורה, כמו שאני מבינה ממך, יחסית פשוטה? כן, אני חושב שהם נהנים מביטחון מלא, אף אחד לא פוגע בהם, אף אחד לא מנסה לפגוע בהם, וזה דבר שאני מצפה שמישהו יעשה משהו בעניין הזה. אנחנו מפתחים טכנולוגיות לפגוע בבלונים עצמם, שזה טוב, אבל הבלונים לא מגיעים מעצמם, מישהו משגר אותם. אני מעדיף לפגוע באלה שמשגרים את הבלון מתוך כוונה מוצהרת, הם לא מסתירים את כוונתם לפגוע ולשרוף את הישראלים. אז למה אנחנו, למה אנחנו חכים בדיוק? טוב, בוא נאמר, תת-אלוף קופר וסר, אבל בוא נאמר גם את זה. אנחנו מדברים כאן על מה שנקרא מגבלות הכוח. לא פשוט להתמודד עם כוח שהוא בלונים, נכון, הם מסוכנים והם שורפים וכל מה שיש, אבל זה לא פשוט, אלה מגבלות הכוח, שאתה משתמש בנשק כבד, ומולך יש בלונים, ככה זה מצטייר בעולם אגב, בלונים מול נשק כבד, לא פשוט להתמודד עם זה. לא, זה מצטייר בעולם, פחות מעניין אותי, מעניין אותי מה סובלים תושבי העוטף, ומה סובלת מדינת ישראל כתוצאה מזה. ולכן לדעתי דבר ראשון, מה שמותר לנו לעשות, אני לא מציע לעשות שום דבר שהוא בלתי חוקי, להגן על עצמך זה לגמרי מותר. ואני חושב שאנחנו צריכים להגן על עצמנו בעניין הזה. וכתוצאה מכך, להגדיל את מימד ההרתעה מול משגרי הבלונים עם עצמם. הרי מדובר ביחידות של החמאס, ביחידות של הג'יהאד האיסלאמי, ביחידות של הוועדות העממיות. אלה האנשים שמשגרים את הבלונים האלה. זה לא ילדים, זה אלה אנשי ארגונים עם יחידות מיוחדות שמתמחות בתחום הזה, פעילות הזה. אנחנו צריכים לפגוע בהם. טוב, תת-אלוף במילואים יוסי קופר וסר, אני מאוד מודה לך על הדברים האלה. תודה רבה ושבת שלום. תודה רבה. טוב, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה. כן, הפסקה קצרה, אחר כך ענייני חינוך, ושאר הדברים שיש לנו היום בתוכנית, הנה. מיד. מה אם אני נותן לכם מידע על איך ברק חיסל מקור מודיעיני שלכם? ברק עובד עם תמיר הרבה שנים, הם משתמשים בשוטרים לכל מיני דברים. אף מילה לברק. הנה, אני כתב אותו צאן. מנהיג, סיום העונה, ראשון ושני, 9:15. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. אבל אחי, אני אוהב לחזור הביתה, אחרי שלא הייתי כל הלילה, למצוא את השלווה שלך. לחייכם. לחיים. לשוט מעלי את החיים, איך אני אוהב לחזור הביתה. צ'ירס. אנחנו על המפית, עונה חדשה, בקרוב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. אתם בדיכאון כי אתם בכלא וזה תקין לחלוטין. שב"ס, עונה חדשה, בקרוב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. התחסנות מפני דלקת ריאות היא משימה לאומית. בקשו מהרופא המטפל גם את החיסון שבביטוח המשלים. BQ לייזר, כאבי הברכיים נעלמו. הוכח מחקרית כי יעיל בהפחתת כאבים. חדש בישראל. קיה סלטוס, the game changer. שלום לחברי מועצת התלמידים, והפעם על הפרק לימודים בזמן קורונה. מתי נלמד בכיתה ומתי נלמד מהבית? גם בהפסקה נצטרך להיות במסכות. כל אחד יקבל שולחן לבד. תהיה למידה מרחוק. סבלנות, אני אסביר. לדוגמה, כיתות א' ב', אתם לומדים לפחות 5 ימים בשבוע. כיתות ה' עד י' ב',
אתם תלמדו לפחות יומיים בשבוע בקבוצות קבועות, ובשאר הימים בלמידה מרחוק. זאת המשימה שלנו לשנת הלימודים הבאה. צוות המורים והגננות מחכה לכם. צאו לדרך. לפרטים נוספים ייכנסו ללומדים בביטחון, תוכנית משרד החינוך ללמידה בשגרת קורונה. אפשר לקבל חסינות? פה זה לא עובד ככה. הנה, חזרנו, ועכשיו אנחנו רוצים להמשיך בסוגיית החינוך שמאוד תעסיק אותנו בשבוע הבא, ונתחיל בשאלה המרכזית, האם בכלל שנת הלימודים תיפתח, נכון? כרגיל, זאת שאלה, עוד שאלה שחוזרת על עצמה, כן, כל שנה. לירן חוג'אינו בתל אביב, שלום לך. שלום, כמעט שבת שלום, אורי ושרון. כן, אז כל כך הרבה גורמים מאיימים בשביתה, יש את ההסתדרות ויש את ההתאחדות ויש את התלמידים. איפה אנחנו עומדים עם כל הסיפור הזה? טוב, קודם כל לא חשבתם שנגיע ככה לשעת הקצה בלי שיהיה את האיום בשביתה הקבוע ואת הפנייה לבית הדין לעבודה. אז זה באמת החידוש היום. המדינה בעצם מבקשת צווי מניעה להסתדרות המורים, שהם בעצם המשביטים העיקריים כרגע. כבר עכשיו מבקשת צווי מניעה עוד לפני תחילתה של שביתה? או 4 ימים לפני תחילת שנת הלימודים מבקשת צווי מניעה? אני התפלאתי שזה הגיע יחסי כל כך מאוחר. הם ישבו למסע ומתן, הם הסכימו רק לעניין הפנסיות וימי המחלה, שעל זה היה פחות מחלוקת, אבל כרגע המחלוקת היא על מה קורה עם הגננות והמורות שנמצאות בקבוצת סיכון. וכן, כבר עכשיו זה אומר שהדיון יהיה ביום ראשון, כלומר אנחנו נגיע 48 שעות לפני פתיחת שנת הלימודים, לפני הצלצול הראשון, שעדיין לא נדע מה קורה. וכמי שמכיר את הריטואל הקבוע, בית הדין האזורי עבודה בתל אביב יבוא ויבקש מהצדדים להגיע לאיזשהו מתן, ילחץ, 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 ואז אנחנו נגיע ביום שני, ככה לקראת שעות הערב, אולי עם איזושהי החלטה, בואו נקווה שזה יהיה אפילו יותר מוקדם, בחסות בית הדין. כמו שאני מכיר ככה את הצדדים, מי שיושב שם לידכם באולפן ישב כבר כמה שעות לא מעטות עם יפה בן דוד, אולי יכול לספר לכם יותר ממני. יש גם איום שביתה של ועד ההורים הארצי. אני פחות נותן לו חשיבות, מכיוון שאני יודע שוועד ההורים הארצי, הנהגת ההורים הארצית, כפי שהם נקראים, הם פחות דמות סמכותית, הם רק מבקשים מההורים שבהם היישובים לומדים רק פעמיים בשבוע בבית הספר, זה אומר כיתות ה', כיתות ו' וחטיבות ותיכונים, להשבית שם את הלימודים. ויש עוד כל מיני איומים כאלה ואחרים שבדרך כלל אנחנו רגילים אליהם, יישוב שבו אין הסעות, יישובים שבהם אנחנו רואים כל מיני בעיות כאלה ואחרות, אבל זה כבר ריטואל הרגיל. אבל בכלל, אתם יודעים שאני שומע אנשים בשטח, אני שומע בעיקר חוסר ודאות. עדיין מצלצלים אליי מורים ואומרים לי, אנחנו 4 ימים פתיחת שנת הלימודים, אנחנו לא יודעים אם ביום שלישי אני צריך ללמוד בזום, אני צריך להגיע לבית ספר, אני מלמד איזה בדיוק כיתה, האם המתווים סגורים, ועדיין השאלה שבמחלוקת, שכנראה נקבל עליה תשובה רק ביום ראשון, מה קורה עם הלימודים בערים האדומות. אנחנו יודעים שרק לפני כמה ימים משרד החינוך הודיע שהם יחליטו לגבי הלימודים בתיכון בערים האדומות בימים הקרובים. הימים האלה כבר בינתיים עברו, אנחנו לא קיבלנו תשובה. אנחנו כמובן יודעים שמשרד הבריאות מבחינתו דורש שזה יהיה הרבה יותר, מגיל הרבה יותר קטן לפחות, שלא יבואו בערים אדומות. יש על זה מחלוקת, אנחנו יודעים עם שר החינוך. כמות הבעיות לא חסרה. כמובן, ילדים בסיכון, ילדים שיש להם הורים בסיכון, אין להם פתרון, ונגמר לי אוויר, אבל יש עוד רשימה מאוד מאוד ארוכה של כל כך הרבה בעיות, אני אפילו לא יודע איפה להתחיל. טוב, יש לך 4 ימים להיערך, זאת אומרת, תאסוף את החומר, תתכונן, ותחלק את זה. אולי יחסכו לך גם חלק מהדברים. תודה רבה לירן. כן, עכשיו, טוב, בוא נדבר עם ראשת עיריית בית שמש, דוקטור עליזה בלוך, נמצאת איתנו. שלום, שלום גברתי, מה שלומך? שבת שלום. שבת מצוינת, מה שלומכם? הכל בסדר. תגידי, בית שמש היא כבר לא עיר אדומה, נכון? היא שינתה את מעמדה. האמת היא שבשום שלב היא לא הייתה אדומה, היו לנו 2 שכונות אדומות, הפכנו לכתום, אנחנו כבר צהובים, בדרך הבטוחה להיות בצבע ירוק. אז בסיטואציה הזאת, פתיחת שנת הלימודים כראשת עירייה, כמה מורכבת בימים האלה? תראה, כל פתיחת שנת לימודים היא מאתגרת במיוחד. בבית שמש זה מאוד מאתגר, כי אנחנו בקצב גידול מאוד גדול,
בקצב בינוי מאוד גדול, חסרות לי היום 1,000 כיתות לימוד, אנחנו יולדים הרבה, בונים הרבה, אז ההתחדשות מאוד גדולה, עוד בלי קשר לקורונה, אנחנו כל היום עסוקים בפתרונות של חדרים, של כיתות, מבנים זמניים, כל ילד צריך לקבל את 100% של עצמו. בנוסף לזה, הקורונה הוסיפה לנו עוד אתגר, הקורונה בעצם אמרה לחלק לקפסולות ולארגן אמצעים טכנולוגיים, לאפשר ליותר תלמידים ללמוד בזום ובמרחבים קוליים ובשיחות ועידה, וזה בכלל מייצר, אני דווקא רוצה לשים רגע את החששות בצד כי הם אינסופיים, אבל אני גם רוצה לדבר על ההזדמנויות, כי מתפתחת פה פדגוגיה חדשה, מתפתח קשר אחר מורים ותלמידים, מורים מלמדים את עצמם לבנות קשר גם ממרחק, להפוך את הזמן ליותר איכותי, כל שיעור הופך להיות אתגר, כי זה 45 דקות בזום, מתומצא, צריך לחשוב מה עושים שם, יש אתגרים חדשים. יש גם הרבה מאוד קשיים, כי אני מסתכלת אפילו על הילדים, את יודעת, על הילדים שלי, ולחלקם הלימוד דרך הזום הוא מאוד מאוד קשה ומאתגר, אתה כל כך בקלות יכול ללכת לאיבוד, ומי שנמצא בצד השני לא רואה שאתה כבר בחלום אחר לחלוטין. איך בכל זאת מצליחים לגייס את כל התלמידים ללמידה הזאת בזום? זה מאוד מסובך. קודם כל, אם נעשה רשימת קשיים, נצטרך לשבת פה עד פתיחת שנת לימודים. יש קשיים של קשיי ריכוז ומרחקים חברתיים, וכל יומיים יש מורה שנכנס לבידוד, יצא מבידוד, ובדיקות, ועניינים, ופחדים, וילדים בסיכון, והסעות שעכשיו עולות כפול, כי צריך לנסוע פחות ילדים בכלי רכב, ולחלק את הימים לשעות, ואיך שומרים על רצף לימודי כשחסרים ימים, להמשיך עם הרשימה. אז הרשימה היא מאוד אז אני לא מתעלמת מהרשימה, אני פשוט אומרת הקושי ישנו, הוא פה, הוא על השולחן. עכשיו מהרגע הזה אפשר להחליט להמשיך לקטר ולהגיד מציאות, או להגיד נכפתה עלינו קורונה ועכשיו אנחנו צריכים להתאמץ להיות הכי טובים ולספק לכל ילד את ההזדמנות באמת לקבל את הטוב ביותר. מה שאמרתי, שמכיוון שנוצרה כזאת הזדמנות, אתם יודעים, פעם בשביל להפעיל רפורמה במשרד החינוך היה צריך 200 ועדות והסכמים והפגנות ושביתות. פה נוצרה הרפורמה הכי גדולה במערכת החינוך שנעשתה ב-50 שנים האחרונות, באפס זמן. צריך לראות גם את החלק היפה של הדבר הזה. טוב, גברתי ראש העיר, אז מה נגיד לך? נאחל לך ששנת לימודים נהדרת שם בבית שמש, ואנחנו מאוד מודים לך. תודה רבה שהשתתף. שבת שלום. תודה רבה. מה שחשוב לי, רגע, אבל מה שמאוד חשוב להגיד, שכל הזמן רק אני חשבתי שבית שמש זה המקום הכי מדהים בעולם, ושיש פה באמת אימפריה חינוכית, אבל השבוע התפרסמו הנתונים של מערכת החינוך בארץ, מתוך 10 תיכונים מצטיינים בישראל, 2 מתוכם הם אנשי בית שמש, 2 תיכונים מתוך 10. אוקיי. גם ברנקו וייס וגם גילה, זה בהחלט מרשים. ושמונה תיכונים מקבלים פה תגמול דיפרנציאלי על הישגים מאוד גבוהים של תלמידים. זה אומר שעם עבודה קשה, יש פה גם כמה אנשים שעושים עבודה מצוינת, ואני רוצה לאחל להם הצלחה גדולה. אנחנו איתך. תודה, תודה. שבת שלום. תודה רבה. גדולה, תודה גדולה. טוב, אנחנו שומעים את דוקטור אליזה בלוך, היא באמת מאוד אופטימית, ותמיד היא רואה את... היא תמיד מאוד אופטימית. כן, כן, היא תמיד רואה את החצי כוס המלאה, אבל באמת, מערכת החינוך מתייצבת פה מול אתגרים מאוד מאוד מסובכים. גם מורים, אתה יודע שבמשך הרבה מאוד שנים רגילים ללמד בצורה מסוימת, צריכים לשנות את כל צורת החשיבה שלהם. זה מהלך שהוא לא פשוט. אין ספק, זו שנה מאתגרת מאוד. בואו נתחיל רגע משני האיומים הקטנים שמאיימים על פתיחת השנה. יש בעיות שרק מזדקנות ולא נפטרות. צודק. המורים באים ואומרים, יש מורים חולים. מה זה הגדרה של מורה חולה? משקל BMI גבוה. מחלת לב או סכרת, מעשן 10 שנים או הושפז ב3 שנים האחרונות. זו הגדרה לחולי בריאותי. אנשים מרגע שהם קיבלו את ההגדרה הזו, ומדובר באלפים, אינם יכולים להתארות בפרסיה הכיתתית. ולכן בא ארגון המורים ואומרים, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו שאלפי מורים יהיו במסלול של חולי, כי לא נכביר במילים, הוא קשה ומסורבל. אנחנו רוצים שהם ילמדו מרחוק, בית הדין יכריע בסוגיה הזו, או ילחץ את שני הצדדים להגיע לפתרון. הבעיה השנייה, ההורים, מה הם אומרים? הם באים ואומרים, אי אפשר שילד בכיתה ג', ד', ה', ו',
אז ג' ד' פטרו, אבל מ-ה' עד י' ב' יהיה 4 ימים בבית. אז נעזור רגע את חטיבות הביניים, נגיד שהם יצלחו את העניין, ספק רב, אבל נעזוב את זה. האמירה אומרת כדלקמן, השבוע פרסם משרד הבריאות שאין הדבקה בבתי הספר היסודיים. ועם אלו נתוני משרד הבריאות, מתבקש שמשרד הבריאות יתיר למשרד החינוך ללמד בכיתות מלאות לפחות את בתי הספר היסודיים. אם הכרעה זאת תהיה, וכשהיא תהיה כפי שהיא ניתנה ב-17 למאי כשחזרנו ללימודים, המערכת ביסודי תחזור לסדר יום שאפשר לנהל אותו. אחרת אנחנו נמצא את עצמנו באלף ואחת בעיות. עכשיו, מה האתגרים הגדולים? בעיה אחת שאי אפשר להתעלם, אפשר להגיד רפורמות ומהפכות והזדמנויות, הכל בסדר גמור. בואו נסתכל מה הארבעה חודשים האחרונים תומנים בחובם. אחד, פערים עצומים. יש כ-200,000 ילדים שהם נשארו מאחור. לא כל ילד מסוגל לגייס את עצמו ולהתרכז ולמידה עצמית ולהתגבר על כל הפערים גדולים בסיטואציה הזאת. פערים שהתווספו לפערים שממילא כבר בלתי מתפייסים במערכת. ואין דבר שעורב לחברה הישראלית יותר מאשר הפערים. אמרת שגם זה... יש אוכלוסיות מסוימות ששם הפערים הפכים להיות אפילו עוד יותר ניכרים. אנחנו רואים לנגד עינינו מי זה האוכלוסייה. ראשית, סוציו-אקונומי נמוך, האוכלוסייה הערבית, העולים, יוצאי אתיופיה, אלו אוכלוסיות שהן מאוד מאוד פוערות פערים. הבעיה השנייה זה הקושי שלא כל אחד, נגיד שהוא כבר מתגבר על הלמידה מרחוק, אין לו את האמצעים. יש בו קרוב ל-200,000 ילדים שאין להם את האמצעים. הדבר הבא שהוא לא פשוט, זה שאנחנו משאירים את המערכת בלי החינוך הבלתי פורמלי. כן. ילד הייתה לו הפגה, אז הוא לא הסתדר במתמטיקה ובאנגלית ביום. הלך לתנועת נוער, הלך לחוג, יצר זירה אחרת בשתי הקומות, גם של החינוך הרגיל, והחינוך היחד יוצר איזשהו תמיל. בוא נדבר רגע עם ההורים, בסדר? לימור, את שומעת את כל הדברים כאן יחד איתנו, איך את מרישה את זה לקראת שנת הלימודים שתתחיל ביום שלישי? תראה, את אימא לשניים, נכון? כן, לשני בנים בגיל ההתבגרות, והחרדה באמת הקשה שאני חווה מעבר לפחד של כולם מהקורונה, זה החור השחור הזה של ההשכלה שיהיה מנת חלקם של כל הדור הזה. וזה מאוד מאוד... למה את אומרת שיהיה חור שחור? זאת אומרת? תשמע, כל החודשים האחרונים לקראת החופש הגדול, היה איזה וקום לימודי כזה... זה לא היה לימודים. ההתנסות הראשונית הזאת עם הזום, ועם כל הכבוד לזום, זה כלי תקשורתי מאוד מאוד מוגבל. כמו שאת אמרת קודם, אתה לא באמת יכול לראות אם הילד יושב ובאמת מקשיב, באמת מרוכז, באמת מתקשה. הם מנסים לתקשר הזה קקפוניה. אני תפסתי את הבן שלי לפחות פעמיים, שמת איזה זום מול הקיר והולך לענייניו. אז אם אני לא נמצאת, אי אפשר להקפיד על זה. אני חושבת אבל שאחד הדברים הכי בעייתיים, זה משהו שדווקא שמואל הזכיר שבוע שעבר שדיברנו איתו, ותגידי לי אם את גם חושבת כך, מעבר לעניין של הלימודים נטו, זה העניין של הקשרים החברתיים, זה העניין של הערכים שבית הספר אמור ספק. לספק ולהנחיל גם בין השאר, וכל הדברים האלה לא קיימים ברגע שאנחנו ספק. כך אני, מתקצרים את הלימודים. בתור דור שגדל בלי מסכים, ומלכתחילה מוטרדת מהלקות בתקשורת שעוברת על הדור הזה שהוא נעול מול מסכים, אז עכשיו באו ואמרו לו, גמרנו, יש רק מסכים. זה חיי החברה שלכם, וזה פחד אלוהים. כמה ילדים שלך משתפים אותך במה הם מרגישים בתקופה הזאת? מעט, בנים בגיל ההתבגרות בעיקר נוהמים. איזו שאלה בעייתית, כאילו. לא, אבל אני מנסה לדלות מהם, ואני, תראה, אני חשה שיש חשש מאי-הוודאות. הם גם, הם באמת לא יודעים מה מצפה להם וכמה ואיפה ואיך. פחות מטריד אותם אם הם ילמדו או לא ילמדו, כי הם באמת עם פחות מודעות לכמה זה, כמה השכלה היא דבר חשוב והכרחי. אבל כן, כולנו אני מרגישה שיש באיזשהו מקום, אמור להיות, אילו הייתי מורה, באמת איזושהי פאניקה מהמצב הזה, כי אתה אמור לעמוד מול כיתת תלמידים, שאם אתה בכיתה אתה עוד איכשהו יכול לנוע, לדבר, לשנות את האינטונציה, אתה עומד מול מסך ואתה צריך למשוך את תשומת ליבם במשך 45 דקות. זו פרקטיקה שונה לגמרי. עד 70 שנה המערכת הייתה בנויה בלימוד פיזי בדלת אמות הכיתה, פתאום הכל זה פרקטיקות שונות לחלוטין, כן. וקשה לעבור את זה בהבחה. לכן, צריך לפתור את הבעיה. צריך לנטר בחודש ספטמבר-אוקטובר בסבלנות מה הפערים שנוצרו.
כל מורה יודעת מה סטנדרטיזציה, למה? כי חנו מבחני השוואה. בלי ללחיץ, לא מבחנים חיצוניים. את מורה, נכנס לכיתה, הילדה הזו לא תפסה את השפה, לא מתקשה לפצח טקסטים, הילד הזה לא יודע את פעולות החשבון. נו, ואיך אתה יכול לעשות את זה כשכל הלמידה היא מרחוק? אני אסביר לך. כמעט? אני אסביר לך. את מחלקת את הטקסטים, ואין לצריך למלא אותם. ואז את רואה, הוא לא יודע להשיב על השאלות, כי הוא לא הבין את המילים. האוצר, המילים שלו באנגלית, דל, הוא לא יכול להבין. ולכן את עובדת עם הילד הזה על מילים, אלו על תחביר, אלו על פעולות חשבוניות, אלו צריך לעבוד במדעים. הרבה יותר מסובך מה שלמוד מכיתה. מסובך, אבל זה אפשרי. אבל אם נתעלם מזה, ונגיד שהכל טכני וטיפולי, ופתחנו וסגרנו ואפשרנו וזה עובד, אז לא נדע לנתח נכון את גודל הפערים. עכשיו זה פערים לימודיים, רגשיים, מיומנויות כישורי חיים, ערכים ואינטראקציה חברתית, זה לא פשוט. לימור, כל מורה הוא קצת שחקן, נכון? כשהוא עומד מול כיתה. כמה הוא יותר שחקן או פחות שחקן כשאתה במחשב שאין לך קהל מולך מול העיניים? זה מאוד קשה. היו לי כמה ניסיונות בזום, עשינו איזה ניסיונות לקרוא מחזות, ואתה עובד באיזה וקום ריק ואין את המשוב הזה, אז אתה לא יודע, הוא נרדם, הוא נוחר, הוא מקשיב, הוא נעלם, הוא הלך. אתה מדברת לאף אחד. לאף אחד. אני דווקא חושבת בהמשך לזה שהיה צריך לנצל את החופש הגדול, ולנצל את העובדה של השחקנים מן עבודה, ולקחת אותם ולעשות סדנאות למורים איך לעמוד מול מצלמה, ולדבר בצורה יותר מעניינת, כדי להעביר לתלמידים. וגם לעשות הפגוע, השחקנים, אנשי האומנות, זה הזדמנות אדירה לגוון את הנוף הלימודי. לגמרי. אי אפשר כל הזמן להתעסק מתמטיקה באנגלית. אפילו לשתף בחוויות. וזה עובד, זה עובד. אפשר להעביר יופי של דברים בתכנים גם מרחוק. וצריך לגוון את זה. הנה, אנחנו מרימים את הכפפה. להכניס את השחקנים לתוך מערכת הלימוד. כן, אנחנו צריכים גם קצת פרנסה. כן, לגמרי, לשלב בין הדברים. אנחנו נדבר גם על זה. כן, טוב, אנחנו רוצים להגיד שלום לפרופסור נדב דודוביץ', שלום לך. שלום אורי, שלום שרון. אני חייב לומר ששבוע שעבר ראיתי אתכם בנימה קצת מפויסת. וואה. והפעם אני מאוד כועס, באמת. נו מה, על מי אתה כועס? שתף אותנו. אני חייב לומר, הייתה לנו ישיבה יחד של כל הקבינט של אלה שמייצאים לפרופסור גמזו. זה פשוט בלתי סביר בעליל שעד היום לא אישרו תוכנית הרמזור. דיברתם פה מקודם לגבי בית שמש וליזה בלוך, ואתם רואים כמה הרמה המקומית יכולה לשנות. נכון. לא יכול להיות שאנחנו יושבים על תוכניות, אנשים, מומחים, גם הקבוצה שלנו, גם הרבה קבוצות אחרות, ופשוט לא נותנים לממש את התוכנית, ואז כולם אומרים, אין ברירה, צריך לעשות סגר, זה פשוט בלתי סביר. מה לא יכול להיות? לא יכול להיות שאתה מופתע מהדבר הזה. הרי מה חשבת שיהיה? תגיד, שפרויקטור יקבל פרויקט? באיזה מדינה אנחנו? תראו, לפרופסור רוני גמזו יש כתפיים רחבות, ואני יכול להגיד שה... כל הקהילייה של הרופאי בריאות הציבור, אנשי בריאות הציבור, אפידמיולוגיה, מומחים, רוצים שיתנו לו פשוט לעבוד. אני חושב שכל מה שקרה פה בשבוע, שבועיים האחרונים, גם הסיפור של אומן, גם הסיפור של אי אישור תוכנית הרמזור, זה דבר שחייבים שירד האסימון לאנשים בממשלה. שאם אנחנו לא נוכל להתקדם, אנחנו פשוט יורים לעצמנו ברגל, זה בלתי סביר. תגיד, תן לי את הדבר בעניין של אומן. אנחנו רק נעדכן שנכון לעכשיו חסידים נמצאים בכל רחבי העולם במסופים, כן? וממתינים בניסיון להגיע לאומן שסגורה לחלוטין, יש בלגן שלם. תראו, בוא ניקח את זה בקשר רחב יותר. בוודאי שכל הנושא של טיסות לחול זה דבר שעובדים עליו הרבה מאוד זמן. לכולם ברור שכמו שבוטלה אולימפיאדה, וכמו שאנחנו הולכים להיות בחגי תשרי בצורה שהיא לא רגילה, אנחנו צריכים מצד אחד לקחת את הנושא הדתי, חברתי, דרך אגב גם לגבי מופעי תרבות וגם לגבי ספורט וכל הדברים האלה, ולמצוא את המתווים הנכונים. אבל לבוא ולקחת 80 טיסות צ'ארטר, ופשוט בראש, להיכנס למיטה חולה, כמו שאומרים, למקום שהוא צפוף, זה דבר שהוא בעתי. אנחנו בשיחות, דרך אגב, לא מול התקשורת, אלא עם הקהילה עצמה. הם בעצמם מודיעים שיש הרבה מאוד אנשים שלא צריכים להגיע לשם, שאפשר לעשות את זה בצורה מצומצמת. כבר יש שם אנשים, ולתכנן את זה בצורה נכונה. יש מספיק כבוד לדבר הזה, אבל הפכו את זה לדבר פוליטי במובן הרע. אבל אני יודעת, אחת מהטענות אומרת שלהם, זה הנה, תראו מה קורה בהפגנות, לגבי זה אין שום אמירה, אנשים מסתובבים, מאוד צפוף התקהלות, הרבה מעבר למה שמותר.
וזה, את זה הם מקבלים, ואת זה שאנחנו נלך לאומן לא מקבלים. לא, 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 אני בכלל לא משווה בין הדברים. קודם כל, גם בהפגנות... לא, אני משווה, זה טענה שנשמעת, כן. לא, ברור, ברור. עכשיו, אני מביע את דעתי על זה שההפגנות הן דבר משמעותי, וכמו שדיברנו על תרבות, וגם הנסיעה לאומן, צריך לעשות את זה בדרכים שהן נכונות, גם מבחינת הצפיפות. צריך אבל לזכור שנסיעה לאומן זה דבר שיש בתוכו גם את ההיבט של אוכלוסייה כשלעצמה, שיש בה שכיחות תחלואה הרבה יותר גבוהה, שמגיעים מהאוכלוסייה החרדית, גם הנסיעה עצמה, גם הצפיפות שם. רגע, שכחת עוד משהו, שהיעד הוא מקום שנחשב למדינה אדומה באופן מיוחד. אני אומר לך מידיעה שיש הרבה מאוד מדינות באירופה שאסרו על האזרחים שלהם להגיע לאוקראינה בגלל שהיא מדינה כל כך אדומה. נכון, זה פשוט דבר שצריך לנהל אותו. אני לא חושב שזה עניין של לא לעשות בכלל או לעשות את זה בצורה פרועה. צריך לעשות את זה מההתחלה, והייתה המון הידברות. הוציאו את זה לתקשורת בצורה שכאילו פרופסור גמזו לא מבין את העניין. הדבר הזה פשוט לא נכון, אני יודע את זה מיד ראשונה. אני גם אומר לכם שיש המון המון עבודה ברמה המקומית, ואומנם הרמזור עדיין לא הופעל, אבל המון עשייה ברמה של הרשויות המקומיות, וקורים דברים, כמו שמקודם דיברתם על מערכת החינוך, על דברים שיכולים להיבנות מכאן והלאה, למידה בקפסולות קטנות, להשתמש בזום לא רק ככלי טכני, אלא בכל האפשרויות שיש שם, ולהציד קדימה את המערכת כתוצאה מהמשבר. אותו דבר לגבי הקורונה, הדברים האלה יכולים אחרי זה להישאר איתנו, שינויים שקורים בתוך מערכת הבריאות, הטלרפואה, השילוב ורצף הטיפולי בין בית החולים לקהילה, הדברים האלה אנחנו יכולים להיבנות מהם, אבל אי אפשר שלא ייתנו לעבוד, זה פשוט... בהקשר הזה אני רוצה לשאול אותך נדב, אתה מרגיש באיזשהו מקום, אתה גם כחלק מהצוות שמסייע לפרופסור גמזו, מרומה באיזשהו מקום, שבאו ואמרו, אוקיי, הנה נותנים לכם את הפרויקט, תעבדו עליו, ולא נותנים לכם לממש את התוכנית שעליה ישבתם ותכננתם ובניתם אותה? שרון, אני יכול לומר לך שביום רביעי בלילה כשעשינו את הדיון, הייתה ממש קריאה של כל המומחים. אנחנו פנינו לפרופסור גמזו, שנצא בעצם בתקשורת, ואני עושה את זה גם כאן, וגם אנחנו רוצים לצאת באיזשהו מכתב לפוליטיקאים, שיתנו פשוט לעבוד, שיתנו שוב לבנות את האמון הזה שכל כך הרבה דובר עליו. בסך הכל קורים המון דברים ברמה שיותר למטה, כמו הנושא של בניית קטיעת שרשרות ההדבקה. אני באמת מציע לכם, גם אמרתי לכם שבוע שעבר, לבקר בפיקוד העורף. העבודה המשותפת שקורית עכשיו בין משרד הבריאות לבין פיקוד העורף, זה דבר שהוא כן. נהדר, שאני מאוד מקווה שגם יישאר אחרי ההתפרצות פרופסור. הזאת, כי הזנחנו את כל הנושא של חקירת התפרצויות גם לפני זה, בלי קשר לקורונה. פרופסור דודוביץ', אני רוצה להודות לך ולאחל לך שבת שלום. תודה רבה. תודה רבה. משפט אחד. תודה רבה. אתם רואים שאני רגשי וכועס, כן, ואתם כן. מכירים אותי, ואני לא בדרך כלל כזה. נכון, ונזכיר רק שאנחנו עברנו את ה-2,000 נדרקים בענפון של היום. יש פה פספוסי אידיאולוגי. כן. הוויכוח הוא לא על ההיגיון. כן. שום היגיון לא יעבוד עם אידיאולוגיה חרדית. Mm-hmm. החסידים חושבים שזה המרפא. כן. הם נכון. בטוחים שהסיסמה כן. לא לפחד כלל, נכון. מעמידה אותנו עכשיו, כן. השלטון מעמיד אותנו במבחן, על מידת הנאמנות והדבקות שלנו להגיע לקבר. כן, בעיקר הברסלבים, אין ייאוש כלל של הרבי נחמן. בדיוק. כן? ולכן נכון. צריך להידבר פה בהבנה של האידיאולוגיה שלהם, ולהביא את המנהיגות שלהם להבנה למה זה חשוב. לא לכופף ידיים, זה לא יעזור. כשהתשובת הסיפור של אומן, מה את אומרת? אני נבהלת מהדר הרציונל פה. אתה אומר לי, דבר איתם, אבל באיזה כלים... כי האמונה שלהם היא הפוכה. אוקיי, איזה... האמונה שלהם אומרת, עכשיו מעמידים אותך במבחן, האם אתה נאמן לנסיעה לקבר או לא? הנה, בואו נשמע. אז לכן צריך שהמנהיגות שלהם תגיד שזה מסוכן. את המנהיגות צריך לשכנע את זה מסוכן. בהצלחה לנו. בהצלחה. טוב, בואו נשמע עכשיו את אחד החסידים בנמל התעופה בן גוריון, רגע לפני שהוא עלה למטוס לאומן, אני לא יודע אם הוא הצליח להגיע או לא, ותשמעו את הדברים שהוא אומר את זה אתמול בערב ערב, ברעיון שערכנו איתו, מדבר על ראש הממשלה, והנה מה שהוא אומר, תקשיבו. אני מודאג מאוד מאוד ממנהיג ישראל, ראש הממשלה בנימין נתניהו, שנפגש עם הרבנים שלנו ודיבר שהוא מחפש מתווה איך לעזור לנו,
ואתמול בטלוויזיה ראו את זה בתקשורת בכל מקום, שהנשיא האוקראיני דיבר בתמימות ואמר חד משמעית, בנימין נתניהו דיבר איתי וביקש לא לתת לישראלים יהודים לבוא לאומן. רק מה בנימין נתניהו הטיפש מטופש, הוא שכח להגיד לו לנשיא, אל תגיד שאני דיברתי איתך. אני מביא אצבע מאשימה לראש ממשלת ישראל, שאנחנו הצבענו לו ימינים, דתיים, אוהבים אותו. אני רוצה לגנות אותו בכל הגינויים, בכל הכללות, ואני מבטיח לך אישית, אם אנחנו לא נגיע לאומן, בעזרת השם, אני אסוף את כל החברים שלי, ואני דמות מאוד דומיננטית בכל ברסלב, ואנחנו נעשה לו מהפכה שהוא לא חלם עליה. זה לא השמאלנים. ונרטוף אותו עד חורמה. תגיד, האחראי מבחינתך זה ראש הממשלה נתניהו? חד משמעי, אני אצבע מאשימה רק לנתניהו. במיוחד. הוא משחק אותה כמו אל קפונה. כן, אלה הדברים. הנה הרב עורך הדין דוב ואלברטל נמצא איתנו. שלום שלום אדוני, שבת שלום. שלום. שמעת את הדברים של חסיד ברסלב מנמל התעופה בן גוריון? תשמע, אני רוצה לומר לך משהו. אתה שומע בלעת הדתי של הביריוני, הייתי אומר, של אותו חסיד, ואתה מבין שכש-50 אלף איש בברסלב שם באומן צועקים באקסטזה, אתה מבין שזה מופע פגני, שיש בו אולי אלמנטים נוצריים, שהיה צריך להפסיק אותו, לא בגלל הקורונה, אלא בגלל שהוא אנטי-יהודי ממדרגה ראשונה. האנשים האלה מעוותים את השכל, האנשים האלה הם שטופי מוח קולקטיביים, כמו ששמעת את המרואיין הקודם, והם פשוט סכנה ליהדות. אני מוכרח לומר שנוכח התופעה של אומן, אני פשוט מתבייש להיות יהודי. תסביר, למה? זאת אומרת, עד כדי כך? עד כדי כך, משום שמה שקורה שם בעצם זה סוג של סרך עבודה זרה, של דרישה אל המתים, סוג של קט חדשה בכלל, והייתי מגדיר את זה כוודסטוק יהודי, או במילים יותר ספורות, הייתי אומר שזה בעצם בליינות, כל הסיפור הזה שם, ופורקן יצרים ברשות התורה. אז הם איך... אנשים שבעצם... אתה אומר דברים מאוד קשים, איך אפשר... למרות שוודסטוק יהודי זה חוויה לא רעה בכלל, זה נשמע לי רעיון מצוין. בוא ניקח את זה לקטע החילוני ונעשה מזה משהו נחמד, אבל איך אתה חושב שאפשר לגדוע את הדבר הזה? כי הם מדברים באמת מתוך אמונה שלמה שזה הדבר שצריך לעשות אותו. הם אנשים שטופי מוח, והם סוחפים היום ציבור יותר והולך יותר ויותר גדול במדינת ישראל ובחוץ לארץ. כי אנשים נמשכים אחרי המיסטיקה העלובה הזו, והם בעצם מנסים להשתלט על התודעה היהודית בארץ ובעולם. הם הופכים להיות כת משיחית. האדמור שלהם, הרבי שלהם, רבי נחמן, שאגב גם הוא לא בקבר, אין מה ללכת אליו, כי גם הוא מתבייש להיות יהודי כשהוא רואה את ה-50 אלף אנרכיסטים האלה שנמצאים שם. אז בסך הכל אנחנו מבינים שיש פה כת חדשה שהולכת ומתגברת. אבל מה כן צריך לעשות? מסוכנת ליהדות. ואלימה. צריך לעשות מה שהם עושים. צריך למגר אותם. צריך, בלי קשר לקורונה. כן. בלי קשר לקורונה. אבל... צריך להבין... כן. אבל יש חופש ביטוי. אתה יודע, יש גם במסגרת חופש הביטוי, אנרכיסטים, כמו שאתה קראת להם, כאלה, יכולים להתבטא בדרכם שלהם. אבל השאלה היא שאלת הקורונה עכשיו. האם בתקופה כזאת אפשר או מותר לאפשר להם לצאת למקום שהם רוצים לצאת? זה בושה וחרפה שאנחנו צריכים את ביבי, שהוא בכלל, אני לא יודע באיזה צד הוא, ואף פעם לא נדע באיזה צד הוא, כי פעם הוא אומר כך, פעם אחרת. אבל זה בושה וחרפה שהנשיא האוקראיני צריך לחסום את הדרך לשם. אנחנו, הציבור החרדי, היה צריך לקום ולומר, די עם התופעה הנוראה הזו של אומן. אנחנו החרדים הופכים להיות מפיצי המגפה בארץ ובעולם. לא פלא שלא ירצו להכניס אישה חרדית או איש חרדי לאוטובוס, לא פלא שלא יכניסו אישה חרדית לחדר יולדות, ולא פלא שלא ירצו להיות שותף או לקבל עובד חרדי. אנחנו מפיצי, וזה מה שבאומן זאת יתגבר יותר. הרי אתם שומעים את הלהט הדתי של אותו אחד. הוא יגיע שם, בין אם נשיא אוקראינה יגיד שאסור, בין אם ביבי יגיע שאסור, הוא יגיע... עם מסוק, הוא יצנח, הוא ימצא דרך להגיע לשם, הוא ועוד אלפים שכבר נמצאים שם, והם יהיו מדגרת קורונה, כי הם לא ישמרו שם על כלום. לא שם, ולא יש שם שום בידוד כשיבואו לארץ ישראל. אף אחד לא מתוך ה-20 אלף האלה לא ייכנס לבידוד. אנחנו צפויים למדגרת קורונה ולאנטישמיות ראויה.
בעיקר נגד החרדים. מה אתה חושב לגבי האמירות לגבי סגר בחגי תשרי? זה משהו שנחוץ במידה ויאמרו שיש צורך בסגר בחגי תשרי, זה משהו שמקובל עליך? מוכרחים לעשות סגר בחגי תשרי, אחרת תהיה פה אנרכיה. אני אומר לכם, חד משמעית, אף בית כנסת חרדי כמעט לא ישמור על ההוראות. תהיה הפקרות מוחלטת. החסידים יהיו למאותיהם ואלפיהם בבית כנסת צפופים ובלי מסכות במשך כל תקופת החגים. שוקי ארבעת המינים יהיו מוצפים אדם. יהיה פה אנרכיה, יהיו פה כינוסים, יהיו פה שיעורים, יהיו פה הרצאות, יהיו התקלויות, ואנחנו נגיע למספר מיתים שאנחנו כיהדות חרדית והפוליטיקאים שלנו, עלובי הנפש ועלובי החיים בדמותו של ליצמן ואחרים שם, פורוש ואלה, שאפילו השטריימל הגדול שלו לא יוכל לחסות על הערווה המוסרית שהם נגועים בה. אני אומר את זה בצערה ובחומרה. למה? כי זה נוגע לדיני נפשות. לכן אני מדבר כאן. אוקיי. אכן דיברת בצורה חריפה. בכל זאת אני רוצה לאחל לך, להגיד לך תודה רבה, הרב דוב אלברט, ולאחל לך שבת שלום. תודה רבה. תודה לכם, כל טוב. שבת שלום. מה נגיד ומה לומר? כל כך הרבה מקום אנחנו נותנים לדיונים ולמאוויים של אלה ולאמונות של אלה, כשהחלטות צריכות להיות פאר אקסלנס, רציונליות רפואיות שדואגות לכלל האוכלוסייה. ספרי את זה לגמרי. אבל הנה, את שומעת את פרופסור דודוביץ' שאומר, הנה, יש לנו תוכנית, ישבו טובי המוחות, כל האנשים שבקיאים בנושא, והפוליטיקאים לא מקשיבים. נכון, סליחה. אם זאת, הביטויים צריכים להיות מרוסנים. אני מסכים לך. אפשר לדבר בצורה כזו, עם כל הכבוד, על שיח. גם ב-1810 גינו את הרבי מברסלב ויצאו נגדו, והתופעה קיימת, ולכן צריך להכיר איך להתמודד עם התופעה. זה שנגיד שהיהודים מפיצים את המגפה, אלו דברים שיש בהם ניחוח רע מאוד, ואני לא חושב שצריך להשתמש בביטויים האלו. הוויכוח הוא ויכוח אידיאולוגי שצריך לדעת איך לטפל בו ואיך לפתור אותו. מסכים איתך בכל מילה. אני חושבת שהבעיה היא כשהיא הופכת להיות פוליטית, וכשהשיקול נהיה פוליטי איך לפתור את הקורונה, ששיקולים פוליטיים של קבוצות עם... אבל בואי תראי רגע. רגע, שנייה, אנחנו צריכים לצאת להפסקה קצרה, בסדר? אנחנו מיד ממשיכים. נפתור את זה בהפסקה. כן. ואחרי. הנה. מיד. אני ממש מרגישה מתחת לקו העונש. אני אפסיק להשתמש בדברים החומריים בשביל להגן על עצמי. מה חסר לי בחיים? חסר לי כלום. אני כבר 5 ימים בלי טלפון. ואתה מתגעגע? לא. מתחילים מאפס, ראשון אחרי מנאייק. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. שימו את הדבר הזה אשר דיבר אדוני עליכם. תקנו את דרככם או שיגיע החורבן. האשורים בדרך. כן? ומה עם האשורות? מה? סבבה שהאשורים עוד באימות, אבל למה אתה מבטל את ההזדהות המגדרית שלהם? יש דברים קצת יותר דחופים. דחופימות. היהודים באים, שני אחרי מנאייק. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות יוסי אברהמי, בונים איכות חיים כבר 40 שנה. תל אביב, חיפה, אילת. כוכבית 2232. השחר העולה, באריזה שמעלה חיוך. השחר העולה. התחסנות מפני דלקת ריאות היא משימה לאומית. בקשו מהרופא המטפל גם את החיסון שבביטוח המשלים. שלום לחברי מועצת התלמידים. והפעם על הפרק, לימודים בזמן קורונה. מתי נלמד בכיתה ומתי נלמד מהבית? גם בהפסקה נצטרך להיות במסכות. כל אחד יקבל שולחן לבד. יהיה למידה מרחוק. סבלנות, אני אסביר. לדוגמה, כיתות א' ב', אתם לומדים לפחות 5 ימים בשבוע. כיתות ה' עד י' ב', אתם תלמדו לפחות יומיים בשבוע בקבוצות קבועות, ובשאר הימים בלמידה מרחוק. זאת המשימה שלנו לשנת הלימודים הבאה. צוות המורים והגננות מחכה לכם. צאו לדרך. לפרטים נוספים ייכנסו ללומדים בביטחון, תוכנית משרד החינוך ללמידה בשגרת קורונה. אפשר לקבל חסינות? פה זה לא עובד ככה. כן,
אם כבר לימור כאן, אז נדבר קצת על מצוקת האומנים בתקופה הזאת. זה אמור להשתנות, נכון? מתי התאריך שזה אמור להיפתח? תראה, זרקו איזה תאריך, הראשון לספטמבר, שמצד אחד זה מעורר איזושהי אופטימיות זהירה, מצד שני כמובן אין שום התכנות. לזרוק כזה תאריך זה אומר שבעיקר אף אחד לא מבין איך הדבר הזה עובד. כי קודם כל, לנו מאוד חשובה הרזולוציה של באמת איך, כמה ניתן להכניס לכל אולם ובאיזה תנאים, ואז רק אפשר לכנס את אנשי המחירות כדי שיתחילו להתקשר לכל אלה שכבר קנו כרטיסים. וזה כל כך צריכים... שונה בין מקום למקום, זה כל דבר הוא אחרת לגמרי. זאת אומרת, ההיתכנות זה חתיכת ספינה גדולה להתחיל לשנע ולחדש מחדש את ההצגות. ואנחנו גם עם טראומה, כי כבר לכאורה חזרנו שבועיים, וכל מה שהספקנו בשבועיים האלה זה להתחיל לכנס את כולם כדי להתקשר לכל מנוי ומנוי, כדי לקבוע תאריך חליפי, ואז סגרו אותנו עוד פעם. זאת אומרת, יש איזשהו דיבור, יש אופטימיות זהירה, עוד לא קורה כלום. אבל יש גם את העניין ששמעו אתכם. אוקיי, היה את המחאה של האומנים, ובאיזשהו מקום המחאה הזאת הלכה לאיבוד יחד עם המחאה הכלליות, המחאה הכללית בבלפור, והאומנים נשארו זרוקים שם איפשהו מאחור, כשהקול שלכם בעצם נשמע פחות עכשיו. נכון, תראי, זה מאוד מאוד מתסכל, ולכן המצוקה שלנו, גם הכלכלית וגם הנפשית, היא מאוד כבדה. אנחנו בעצם נסגרנו ראשונים, זרקו את המפתח, שכחו אותנו בבית. מתי נסגרתם? לפני חצי שנה. חצי שנה. במילה במרץ, כן, שסגרו. מובטלים בבית. אפשר לראות הצגה באופן דיגיטלי. אני לפעמים נכנס, אני רואה... למה אני רואה לפעמים מחווה לאומן? כי הם שחקנים, אתה יודע, כי הם צריכים קהל. אבל מצלמים את ההצגה. זה באמת כל כך... במצב, זה לא מצב אידיאלי, אבל... תנסה פעם לראות הצגה בזום, אתה תבין שזה לא עובד. רגע, אבל אני רוצה שתשתפי אותנו במה את עברת, לימור. שתשתפי אותנו במה את עברת, מה היית צריכה לעשות ולא עשית. מה את עושה בכלל בימים האלה? אז לפני חצי שנה בעצם יצאתי לחל"ת מבית לסין, רצתי עם הצגה בערב של בית לסין, הייתי באמצע חזרות על הצגה חדשה, ואז נזרקתי כמו כולם לתסריט הפסיכי הזה ששפילברג כתב בכבודנו. לא חושבת שגם הוא היה מצליח לחשוב על זה. אין ספק, היו אומרים שהוא מגזים לגמרי. אני מחכה איפה החייזרים ומתי הם חייזרים. שפילברג זה היה נגבר בניו יורק, אתה יודע, פה אתה תפס את כל העולם איזשהו. אבל אז מבחינה כלכלית אני לא במצוקה כמו רבים מאחי האומנים שהם באמת במצוקה מאוד קשה, כי אני בחל"ת ואני מקבלת אבטלה, אבל המצוקה הנפשית היא מאוד מאוד קשה, ואני יכולה להעיד על עצמי. אבל את עובדת עכשיו? יש משהו... במה? לא יודע, אם אמורים לפתוח, מתי אמרת? נניח, יש תאריך 10 עוד לא קורה כלום. כלום, לא. זה הכל באוויר. כלום. אני הודיע לך... אין חזרות, אין שום דבר? כלום. בואי ספרי לנו על הקמפיין הזה של פותחים עיניים. קמפיין שאת משתתפת בו. רגע, בואי נראה קטע שאת משתתפת בקמפיין ונמשיך לדבר על זה. פותחים את העיניים ומצטרפים למלחמה נגד התעללות מינית ואונס ילדים. המספרים שמגיעים מהאום מזעזעים. בכל שנה למעלה מ-200 מיליון ילדים עוברים התעללות מינית או אונס ברחבי העולם. בישראל התופעה רק מחמירה. נכון, כולנו עסוקים במגפת הקורונה וההשלכות שלה, אבל דעו שעכשיו בחופש הגדול, האיום גדול עוד יותר. אני פונה אליכם באופן אישי ומבקשת. אנא, פיתחו את העיניים שלכם. פיתחו את העיניים של הילדים שלכם ושל כל המשפחה. דברו עם הילדים. עודדו אותם לספר לכם אם מישהו מתעלל או פוגע בהם, או לספר לכם אם מישהו עשה להם מעשה לא נעים. פגיעה מינית הורסת לילד את הילדות ומצלקת את נפשו לכל החיים. חפשו עכשיו בגוגל, הצבא העולמי נגד התעללות בילדים. אז שאלת מה אני עשיתי בחל"ת? התנדבתי לקמפיין. לא, שזה מרשים, צריך לומר. תראי, מודעות יש, אנחנו רואים את התגובה של הציבור לדבר הנורא הזה שמתרחש לנו מול העיניים. אז מודעות יש. מה, איך בסופו של דבר אנחנו לא מצליחים לעצור את הדברים האלה? תראה, מכיוון שהתשובה לא צריכה להגיע מארגונים אזרחיים כאלה ואחרים שמתארגנים ובעצם נכנסים לתוך וקום שהמדינה... של צרכים שהמדינה לא עונה עליהם. בעצם כל האוכלוסיות החלשות שלנו מופקרות
לאורך הרבה מאוד שנים. מנשים מוכות ונשים שנרצחות וילדים שנאנסים וניצולי שואה, אנחנו כמדינה קשלנו בטיפול הזה, ואז לתוך הוואקום הזה נכנסים התארגנויות בעצם אזרחיות, ואז זה גם לא פותר את הבעיה, כי אז המדינה אומרת, אוקיי, יש כזאת עמותה, נכון, נזרוק לה כמה שקלים, ולא צריך אותנו. אבל יש כן הרבה מאוד פעילות בתחום הזה, שמואל, במסגרת מערכת החינוך. זה קיים כבר בגני ילדים וגופי וכל מיני דברים. כי היא אומרת, מדינה היא מדברת בשביל חינוך, על זה היא מדברת. כל שנה עושים ניטור, שואלים את הילדים, האם בשלושה חודשים האחרונים מישהו נגע בך במקום שהפריע לך? 13% אומרים שכן. שאלה שנייה, האם בשלושה חודשים האחרונים ביטאו כלפיך ביטוי שיש בו סימן מיני? 9% אומרים שכן. עכשיו תראו, קו פרשת המים הוא בשנות ה-80. עד שנות ה-80, התפיסה החברתית הייתה, מה שקורה בתוך המשפחה, זה קניין המשפחה. לא להתערב. האישה אשמה, אתם לא יודעים מה קורה, זה דרך חינוך. שנות ה-80, כתוצאה מפרשיות מזעזעות, שירעידו את אמות הסיפים, משנים את התפיסה ומטילים אחריות. מה קורה עכשיו באילת? גם מי שלא היה מעורב באופן ישיר באונס, נכון. אבל ידע, הוא יואשם, אבל המספרים יורדים? המספרים יורדים? המודעות הזאת באמת עוברת בסופו של דבר? המין מעסיק אותנו בדברים הבאים. אחד, מניעה, שתיים, איתור ו3, טיפול. אנחנו מתחילים את זה מגן הילדים, כי את יודעת, גם הטרדה של... זה יכול להיות גם בגן הילדים. עוסקים בזה באופן שיטתי בכל שכבות הגיל. כל העניין המיני יורד בגיל, היחסים בינו לבינה, הניצול, ההטרדות, התקיפה, ההשפעה הנוראית שזה משפיע על הילדים. האובדן הביטחון וכל הדברים. לכן זה אחד מ5 נושאי הליבה בפעילות הפסיכולוגית חינוכית שלנו. אני רוצה להודות לשניכם שבאתם. תודה רבה. אנחנו פשוט צריכים לדבר עם ירון דקל שעוד מעט יהיה כאן. וזה אחרי שנראה קטע מהכתבה שלו, נכון? מחדשות השבוע, תשודר השבוע. תשודר הערב, השבוע עם ירון דקל, הנה. אני שאלו אותי, איזה נעליים, אתה למה אתה הולך עם נעליים חצר בפוליטיקה? אני אומר, אני מוכן ללכת יחף, אבל חמוש. אבל אם בסופו של דבר, מה שצטרך לעשות זה להוביל את עם ישראל, אני אהיה שם. כן, אבל ראש ממשלה כנראה לא תהיה. עכשיו, אני לא יודע. אני לא יודע. אני מוכן לכל משימה לטובת עם ישראל. רצית להיות ראש ממשלה? זה לא, אל תדבר על זה בלשון עבר. אני אומר לך, אני מוכן לכל משימה. אתה רואה סיטואציה שבה אתה מגיע לראשות הממשלה? בוא נעזוב, בוא נתקדם ונראה. היום אתה בן 70. נכון, צעיר. חשבת על פרישה? לא, לא רלוונטי. ירון, אתה בכושר. הוא יותר בכושר. כן. הוא אמר באחד הקטעים, אני רוכב היום לאט. בגללך. אז אמר, בגללי, אתה יכול להעליב אותי, אז אמר, לא, זה בגלל צוות הצילום שהוא מתחשב בו. כן, ביליתי השבוע עם בוגי אלון, גם בפארק הירקון לאורחת הילד, הוא רוכב פעמיים בשבוע באופני הדעים האלה, כבר 14 שנים, ודיברתי איתו לא מעט, גם על המצב, גם על המשטרה, הוא מתח ביקורת בעורר שערה השבוע בעניין המשטרה, המליץ לקרוא את הספר לובשי המדים, עורר על אהבת חמתו של השר לביטחון הפנים, וגם של משטרת ישראל שבאופן חריג הוציאה הודעה נגדו. שאלתי אותו בין היתר, את מי הוא מתאהב יותר, את נתניהו או את גנץ? זה ימני לשמוע את התשובה. מה הייתה התשובה? חכו לערב, אבל מסתבר שבאמת, בגיל 70 אין לו שום תוכנית לפרוש, והוא גם רואה את עצמו באופן שאני לא רואה. הוא גם נהיה קצת יותר ללא מעצורים כזה, נכון? מה זה, ללא... גם ברעיון אין לו ברקסים בכלל. הבן אדם נהיה פרוע. כן, אבל יש לו שאיפות פוליטיות גם בגיל 70. זו אחת הכתבות שנשדר הערב. כתבה אחרת, אמיר גרה ירד לאילת. לדבר עם האילתים, שכועסים על מה שקרה וכועסים על האופן... על השם שיוצא לאילת, על האופן שבו אנשים מגיעים לאילת לעשות דברים שהם לא עושים במקומות אחרים, במקום יישוביהם, ומנסים לשנות את התדמית של העיר, במיוחד אחרי האירוע הקשה במלון הים האדום, כתבה מאוד מעניינת, ואורי הלך לחום של 45 מעלות. כן, 45 מעלות בעמק בית שאן. הלכתי לראות שם מטיילים, וכמובן הגעתי לאסי, שדרך אגב היום... נתנו להיכנס. נכון, אבל היום נכנסו גם הרבה מאוד מהמוחים.
בדרך כזאת או בדרך אחרת. אחרי מאבקים, בוודאי, וזה מאוד מעניין. שעה? מתי אתם מתחילים? שתי דקות לשמונה. שתי דקות לשמונה. אנחנו נסתכל. כן, אתם מוזמנים. אנחנו כמובן נהיה טוב, אז... טוב, תודה רבה, ירון. נזכיר לכולם על החמסין במשפט, ככה? קטסטרופה, הם ירגישו את זה מחר. ממחר, כולל תחילת השנה, אנחנו מדברים על... 39 זה אמיתי, זאת אומרת? מחר 37 אני אהיה ככה נחמדה אליך. ראשון כבר 39 בערים, ומי שחושב שבחוף זה יותר טוב, אז יש לו 70% לחוד. בקיצור, אין... וזה לא קצר גם, נכון? לא, זה לא קצר, זה ימשיך כל שבוע הבא, רק ביום רביעי. איזושהי הקלה. טוב, תודה רבה, שבת שלום. אני שמחה שאתה מודה לי על זה. תודה, תודה. להתראות, נהיה גם בשבוע הבא. ביי.